היה לנו הופעה, ואתה עומד על הבמה ויושבת מישהי שורה ראשונה, אבל קרוב מדי לבמה. ישראל או חול? פה בארץ? פאני מנדי! ביום של השלוש יחידות. כן, יושבת קרוב מדי לבמה, בהיריון, אבל חודש, נראה לי, 11 או משהו, כאילו ממש, מקרה שזה... חודש 11. לא, שכאילו, משהו... עם המנתח לידע, לא עם הבעל. שהפופי גם... כן, כן, זה הבן שלי, דרך אגב, בהיריון לחץ על הפופי, ואמר לי, אמא, לחץ, ואמר לי... לא הבן מי שבפנים, הבן מבחוץ. לא, הבן מבחוץ, לחץ, ואמר לי, בולבול. אמרתי לו, לא, זה פופי. זה פופי, אז כאילו ככה זה... זה היה לי, כאילו ממש, יושבת היא... קרוב כזה לבמה, ומחייכת, היא כאילו לא, היא באה ליהנות. את יודעת שכאילו, זה לא בנאדם שיושב וצוחק מאפס למאה. היא כבר מוכנה. כאילו, אתה רואה את השיניים, כאילו, הווי-פייל הוא כאילו עם כל הקווים. היא כאילו, היא צוחקת ומשיכה. ואז נגמרה הופעה, והיא באה, והיא אומרת לי, אני יודע שהייתי קצת מוזרה, ישבתי קרוב מדי לבמה. אני אומר, לא, זה בסדר, והיא אומרת לי, טוב, תקשיב, אני רוצה להגיד לך למה, יש לי בת בבטן, ואני כל היום רואה חדשות, ואני שומעת רק דברים רעים, ורציתי שהיא תדע שיש גם צחוק בעולם. וואו. רציתי שהיא תשמע שאימא נהנית. ואז היה לנו כזה שיחה כזאת, תדעת. סיפור מרגש. כן, שיחה כזאת, אז שהיא אמרה, תראי, עכשיו בדיעבד אני מתרגש, אבל אז אמרת לה, נשמה עובדים, כפרה, אחי, אחי עובדים. מה שאתה עונה בדרך. אחי עובדים, אחי. אחי עובדים, אחי, אחי. עוד כדי עם החיים, אחי. אני חושב על עוד אלף דברים, וגם דברים שעשיתי מהלכים לא נכון בהופעה, וכאילו, מה עכשיו? זה לא... אבל יש בזה משהו מרגש מאוד. כן, אבל זה גם ממבוכה, אבל לא? זה גם ממבוכה. שיחה לרוחניות, והיא אמרה לי, אתה צריך להבין שכל בן אדם צריך לעשות את המשימה שלו, ואנחנו בעצם נמלה, כמו נמלה שסוחבת גרגר סוכר על הגב, וכאילו היא הולכת, והגרגר סוכר היא לא בשביל, לא בשביל הנמלה, הוא בשביל משהו יותר גדול ממנה. כאילו הסטנדאפיסטים עושים משהו, אתה מוביל גרגר סוכר שלא בטוח שאתה תהנה ממנו. וואו. ואז אתה יודע, אני חוזר הביתה והלך לישון, ומזיע מחשבות, גם איך שאמרת לה, אחי עובדים, וגם מזה שהיא כאילו נתנה לי כל כך הרבה משמעות, ובבוקר עשיתי מדיטציה, ואני עושה מדיטציה במרפסת, ופותח את העיניים, והנעליים הן ענקיות. אני רואה את הן ענקיות, כאילו הן בגודל של רחוב אבן גבירול, הנעליים שלי. למה הן ענקיות? לא יודע, ככה פתחתי את העיניים, פתאום ראיתי את הנעליים ענקיות כאלה, ואז הבנתי שכבני אדם אנחנו בחיים לא נוכל להיכנס לנעליים של עצמנו, של מה שאנחנו אמורים לעשות, כי יש בתוכנו אגו, וכעס, וקנאה, ואנחנו רק רואים, ולא מספיק טוב, והכי עובדים, הכי, הכי, ואתה בעצם אף פעם לא תמלא את הנעליים שלך. וואו. ואז אתה אומר, בעצם, לפני הכל, אני אומר לעצמי, כן? אתה צריך קודם כל לנסות להיות מבסוט עם מה שאתה, למלא את הנעליים של עצמך. וזה מתחבר לי למשהו שהשיר הבא זורק אותי, כי זה כל אחד מרגיש ככה. ראיתי את הסרט של בוב מרלי, ובוב מרלי הוא אדיר, אדיר, ואז יש לו איזה קטע שם שהוא רב עם אחד המנהלי הצגה שלהם. עם הסוכן שלו. עם הסוכן שלו, כי הוא חושב שהוא... עם דורון. עם הדורון שלה. יאמן שולו רגמבולו. שולו רגמבולו. קודיקן שולו רגמבולו. עם דורון מן. אול פיירט שולו בולו. שנה. שוד שולו בולו. אז... הוא חשב שהוא... הוא שכב עם אשתו, המסוכן? לא יודע, היה ביניהם איזה קטע. לא, אשתו, יש לו בת זוג, הוא לקח וזה, הוא חשב שהוא בגד... הוא חשב שהוא בגד בו, שהוא בגד... שהסוכן בגד בבוב? עם הבת זוג שלו, של בוב. אוקיי. ואז הוא נכנס לדיכאון, והיה את הפסטיבל הזה שהוא אמור לשיר עבור השלום באפריקה, ואז הבת זוג שלו אומרת לו, שחרר. היא אומרת, יש לך לשיר, למה אתה לא עולה לשיר? היא אומרת, אתה צריך לשיר עבור השלום. אז הוא אומר לה, how can I sing for peace when I don't have peace inside of me? יואו. דאג לשלום בתוכך, ואני רוצה להקדיש לבחורה הזאת מאתמול את השיר הזה, שהיא שמחה אותי.